אני חושב שאפשר להגיד שכולנו עברנו לילה מתוח ומאוד מאוד מאוד לא שקט. והבוקר אנחנו צריכים להתמודד גם עם התחושות והשאלות של הילדים. למה הן קטנות? מה היה בלילה? ולכן הכנתי לכם יחד עם פיקוד העורף שלושה טיפים שיעזרו לכם לנהל את המצב הזה טוב יותר ולתווך את זה לילדים בצורה נכונה יותר. אחד, אז קודם כל איך מסבירים לילדים מה קורה פה? נרצה לתווך לכל ילד בהתאם לגיל שלו ולמה שהוא כבר יודע. נגיד את האמת, אבל לא חייב לספר את הכל. עדיף להשתמש במונחים שהילדים כבר מכירים. נניח שהיה ריב מאוד גדול. בימים האחרונים הריב הזה קצת התגבר, וכדי לשמור עלינו, החליטו שבימים הקרובים לא יהיו מסגרות, כדי שנהיה קרובים לחדר המוגן. זה החדר ששומר עלינו. שתיים, חשוב לזכור שהילדים מושפעים ישירות מההתנהגות שלנו. ולכן יש צורך לשים לב לצורה שבה אנחנו מדברים ומתנהגים לידם. ושלוש, מה עושים עם הילדים כל היום? הילדים צריכים ודאות בתוך חוסר הוודאות. לכן כדאי לבנות להם סדר יום עד כמה שאפשר, עם פעילויות שהם מכירים ואוהבים, אם זה להרכיב פאזלים, או להשתולל בבית, או להכין פיצה. אבל הכי הכי חשוב, בלי טלוויזיה. מספיק, מספיק, זה מספיק יום. בוא, תראה רגע משהו בטלוויזיה, ואז אני שנייה אנסים לך את זה, בסדר? סתם, איך אפשר בלי? אבל מה שחשוב זה לא כמה רואים, זה מה רואים. תנסו להמעיט את החשיפה של הילדים לאמצעי התקשורת. בינינו, גם לנו זה לא יזיק. ואם יש לכם שאלות או תהיות, משהו שאתם רוצים לדעת, תכתבו. אני וימצ'וק ופיקוד העורף כאן לענות על כל שאלה ותהיה שיש לכם. עם ישראל חי! עם ישראל חי!